הייתם אחרי קבוצה של 5 פרופסורים מהפקולטה לחקלאות באוניברסיטה העברית שבעצם נמצאים ברחובות, הם יצאו לפנסיה, לא עניין אותם, הם עבדו בחינם והם הגיעו להישג גדול. האיש שעומד בראשם, לפחות האיש המבוגר שבהם, נמצא כאן באולפנינו, והנה ההמצאה. פרופסור רפי גורן, ערב טוב לך. ערב טוב לכולם. אתה בן 80? כמעט 81. יפה מאוד. ומה החומר שבו מדובר? כולם אומרים שאתם מצאתם משהו שאולי יאריך את חיי הצמחים. החומר שאנחנו מצאנו זה חומר שאפשר בעזרתו להאריך את חיי המדף של פירות וירקות, למנוע התקלות מוקדמת של מוצר חקלאי, ומסוגל גם להאריך את חיי האגרטל של פרחי קטיף, והיהלום שבכתר מסוגל להעלות את היבול של חיטה בתנאי בעל בעד מקסימום של 28% בחומר היבש. 28% זה כאילו פותר אולי בעיית הרעב בעולם, לא? האם אתה קלטת למטרה? בדיוק זה מה שאמר לי דיפלומט מסוים שעוסק בבעיות רווחה בעולם, שאני פותר את בעיית הרעב בעולם. תשמע, קודם כל תבוא עליך הברכה, עליך ועל חבריך, אבל חכה, אנחנו לא גמרנו את הנושא, אנחנו רק לרגע נפרדים מן הערוץ.